של הגליל. באתי להגיד, מקובל להגיד הגבול המערבי של היישוב היהודי. אבל למה הגבול המערבי של היישוב היהודי? קו בתי הכנסת, ססף קיעין, זה מקובל שמשם ומערבה זה כבר היה מדבר עדי עכו במקורות, ועכו, שבכלל אמרו שהייתה מחוץ לארץ ישראל על פי, על פי מפת היישוב. אבל זה פשוט גבול היישוב. עברנו מהאזור ההררי המפותל, קשה להתיישבות, והגענו לאזור פה הרמתי של השדות והמטעים של, של גוש חלב, ג'יש, שמשמרת את השם גוש חלב, מרכז היישוב. כאן בגליל, מרונים הגיעו לכאן במאה ה-18, נמצא איתנו כאן שדי, אבל יספר לנו עליו מקורות קדומים יותר שהוא מוצא בקהילה שלו, שמקשרים אותו אולי לקהילות עתיקות יותר מלפני המאה ה-18, שחיו כאן באזור הגליל וקשורים לבתי כנסת שנמצא כאן. בית הכנסת העתיק, היינו פה, מי שהיה במסע אל בתי כנסת הלא נגישים של הטיול ג'יפים, אבל לאחרונה הונגש לרכבים פרטיים, בהמלצת שדי, בגלל שאנחנו כמות גדולה של רכבים, למרות שזה נגיש לרכבים פרטיים, לא עשינו את זה בשיירה גדולה באמצע הלילה, אבל נכנסנו פה לעוד נקודה שקבר שמעיה באבטליון, נשמע את שדי שמי הרכב פה? לדברים שחשובים בו. הרכב הראשון יש בו אור. בית הכנסת העתיק של גוש חלב, יש שני בתי כנסת, כמו שיש בית הכנסת אחד בסי גובה כאן. בסי גובה שראיתם את הצלב האדום. מתחת לכנסייה היוונית קתולית, הצלב האדום הנמוך יותר, הכנסייה המרונית ששדי שייך אליה ועכשיו הוא יספר לנו. ובית כנסת נוסף שנמצא בוואדי, אולי זה היה שני בתי כנסת של אותו יישוב, אולי של יישוב נפרד. אנחנו מכירים את זה גם בברעם או ברעם הסמוכה. עקרית עדיין לא נמצא בית כנסת. עקרית, אל תראה, עקרית מגיעה שני סיפורים שונים, נשמע מישדי ביד. עוד רגע יגיד. אבל בברעם נמצא איפה שהכנסייה, יש לבית כנסת הגדול, בית כנסת הקטן, אולי אותו יישוב, אולי שני יישובים, אבל שדי, כן. אנחנו עכשיו ניתן את הבמה לשדי ויספר לנו. בואו, בעקבות שדי, פה אנחנו נשב בקבר שמריה באבטליון. אפשר, אנחנו מתחילים, אפשר שדי, מהקהילה המרונית כאן בגוש חלב, במקור מברעם, מבירם. וכאן הוא יספר לנו על הקשר המיוחד של הדברים המיוחדים שהוא מצא בתפילות ובסליחות של התפילות של הכנסייה. ואולי זה פותח צוהר ומשלים את ה... כתובות שאנחנו מכירים מבתי הכנסת העתיקים בגליל, כתובות בארמית, הזכרנו אותם גם קודם, וכמה מהתפילות שלנו, התפילות היהודיות, וגם על הפעילות הנוספת שבכלל המרונים כאן בלבנון, לפני שזה היה גבול, עשו כאן באזור. שדי, בבקשה. גם שעת הבאה. מכירים? רמשת הבא זה ערב טוב. ערב טוב. גם לך. נכון, רמשה. אלו בואנו אביר חון, זה המנתון לי יומונו דן מלל על מקטר זבנו הרמונו דילן, לישון שריו דילן, שיינו השלום על תלפון, לי קוראים שדי. אתה חיוונתם הכל? כל מילה. כן, כל מילה. אז אמרתי שלום על תלפון, זה שלום לכולכם. יותר מכל רב אם אתה יכול. תקציב, אני לא יכול לצעוק, אנחנו בשעה כזו שאני לא ליד בתים, ואני מקווה שתשמעו אותי, כי אני לא רוצה להרים את הכל יותר מדי בשעות כאלה ליד זה, אבל אני אשתדל. זהו. אני אשתדל שכולם ישמעו אותי. אז אמרתי, אינו בו אינו, מהמשפט שאתם כותבים בעברית, מכתב, כל מן דבעי או דבעי, אינו בו אינו, אני מעוניין, או אני רוצה, אודיל חון, להודות לכם, זה המנתון לי יומונו, שזימנתם לי היום, דן מלל, מה זה מלל? מילים, לדבר. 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 על מקטב זבנו? כתב מכתב. מכתב? זבנו? למכור משהו. זמן. מה? מקטב זבנו זה זמן, זה היסטוריה בעברית או היסטורי באנגלית. אוקיי? היסטוריה זה מילה לועזית בעברית, עוד לא מצאו לזה מילה עברית עדיין.
אבל בארמית אומרים מכתב זבנו. מכתב זבנו זה מכתב הזמן. דיבת הזמן הכוונה היסטוריה. יש, תולדות הימים. תולדות הימים? במקום היסטוריה. כן. אז מכתב הזמן, זאת אומרת היסטוריה, אורמו יודילן, ארמית שלנו, ולשונו סוריו יודילן, זה הלשון הארמית סורית. ארמית סורית זו השפה שאנחנו עד היום משמרים אותה. לא אשורים. תכף אנחנו, אני אעביר את כל הדברים האלה. שיינו השלומו זה מה שאנחנו קוראים לזה ביטחון ושלום, הכוונה ברוכים הבאים. כשאנחנו אומרים שיינו השלומו, שיינו זה ביטחון, שלומו זה שלום. זה ברכה כאילו שמברכים אנשים, מה שנקרא וולקאם או ברוכים הבאים. אוקיי? אז שיינו השלומו. לי קוראים שדי חלול, אני יושב ראש העמותה ארמית נוצרית בישראל. אני כמו שציין אבי ארמי נוצרי מרוני, מצאצאים של היישוב ברעם, שהוא היה יישוב מרוני כולו. הייתה שם רק משפחה אחת שהיא משפחת שקור, שהיא במקור מחורפש, שהם יוונים קתולים, אבל כל השאר הם היו מרונים. אני קצין בצהל, שירתתי בצנחנים. אז שירתתי ב-890 בצנחנים, מ-93 עד 98, ועד היום אני... בקבע. מה? בקבע. קצין, הייתי קצין. שירתתי בהתחלה, היינו בחברון, אחרי זה היינו בלבנון, ומצנחנים עברתי ליקל, הייתי חונך גדוד 30 של חצביה, ועד היום אני במילואים. ואחרי סיום הלימודים שלי, שלמדתי בארצות הברית, חזרתי לארץ ויסדתי את העמותה הארמית, שיש לה שתי כוונות, שתי מטרות בעצם. מטרה אחת זה החייאת השפה הארמית, סורית, שלנו כמדוברת בקרב הקהילה ובני הקהילה, והגברת המודעות לקיום שלנו כבני לאום ארמי. ודבר שני זה עידוד גיוס לצהל. אני, האור הזה ממש נכנס לי בעין. שמה צריך אותו? אביה, כן. ממש עושה לי... שמה צריך אותו? סנבר אותו. אז, עדות גיוס לצהל וכור ההיתוך של החברה הישראלית ומה שנקרא שילוב האוכלוסייה במדינת ישראל על בסיס חובות וזכויות. אני מאמין שהציונות הצליחה חלקית, עדיין לא הצליחה במטרות שלה עד הסוף. המטרה היא הקמת בית לאומי ליהודים, אבל הוא בית לאומי דמוקרטי, שיש בו גם שוויון למיעוטים שחיים בתוכו, במיוחד אלה שרוצים להיות נאמנים ורוצים לחיות, מלכתחילה רצו לחיות ביחד עם היהודים. למשל, כמו המרונים, בברעם ובמקומות נוספים, שגם סייעו לאבות ומייסדי המדינה הזו, והבריחו והצילו יהודים מלבנון שברחו מהשואה, וברחו מסוריה ומעיראק, והיחידים שעמדו לצדם היו המרונים של לבנון, והבריחו אותם דרך כפר ברעם וקליעה מרג'עים בלבנון. הארכיון הציוני, שיש לי את המסמכים שלי, שלו כאן, יש שם מחקר מ-42, מעיד על הפטריארך המרוני שנכנס לבית כנסת בבירות בשנת 1937, אומר בפני הקהילה היהודית בבירות, מה היה ב-37, להזכיר לכם, בארץ, מרד הערבי 36 עד 39, ובאירופה היו הפוגרומים. התחילו פוגרומים, ובקיצור, היהודים נרדפים בכל מיני מקומות בעולם, והפטריארך, ראש הכנסייה המרונית, נכנס לבית כנסת שהוא ביקר בבירות, והוא מתארח אצל נשיא הקהילה היהודית שם, והיהודים בונים לו איזה מין
מכבייה, זה כתוב לפי במסמכי הארכיון, ומין קשת כזו, כאילו, ככבוד לאורח, והפטריארך מודה להם ואומר להם, אבותינו הם אבותיכם, אנחנו בני אותם מקורות, אנחנו כמעט מדברים אותה שפה, ארמית ועברית. אנחנו רוצים מאוד לעזור ליהודים בכלל ולציונים בפרט, ואנחנו מתפללים שאלוהים יציל את היהודים שחווים וסובלים בצורה בלתי מוצדקת ובלתי אנושית באירופה ופלסטינה. ואנחנו היום, הבנים של ישראל, הוא אומר להם, רוצים לעזור לכם, ואנחנו כבר נתנו הוראות לשלטון הצרפתי לאפשר כניסת היהודים ללבנון, ואם לא רוצים לקבל אתכם, לא בפלסטינה ולא בגרמניה, אתם מוזמנים להיות אצלנו כאן בלבנון. זה הנאום שלו, והוא לא סתם נאום, הוא נתן הוראות מעשיות, ואנחנו רואים אחרי הנאום שלו, המוסלמים של לבנון, של ביירות, קמים עם המופתי שלהם, מתחילים להפגין נגדו, וכתוב שם על התנגשות בינו לבין המופתי של ביירות בגלל הנאום, והיה הפגנות רבות נגדו מהכיוון של הקהילה המוסלמית והערבית בלבנון. עכשיו, זה דברים שקרו, חברים. עם מי? לא סתם קרו גם. קרו בזמן שגם יהודי צפת היו צריכים עזרה בזמן הפרעות האלה. המרונים של ברעם עמדו לצדם. אותם יהודים שנכנסו ללבנון הוברחו דרך לבנון, דרך ברעם. אני סבתא שלי עד היום, שתהיה בריאה, בת 87, חיים ארוכים. היא מספרת לי שהיו מקבלים הלקאות מהבריטים על זה שהיו תופסים בבתים שלהם יהודים. ושבאו, צהל הגיע ליישוב, לפני כניסת צהל ליישוב, היו אומרים להם, אתם, אל תצאו מהבתים, אתם מרונים, אנחנו לא באים לפגוע בכם. ולכן הם גם נשארו בבתים ולא עזבו, כמו כל השאר. והיה להם פליירים שזרקו להם על הבתים. עכשיו, אני מדבר על ארמית ומרונים והכל, אבל הרבה אנשים, כמו שפעם פגשתי את יריב לוין, עוד לא התמנה לחבר כנסת, לא נבחר לחבר כנסת. פגשתי אותו בירושלים, כי הכרתי אותו דרך חבר משותף מהצבא. ואז, אחרי שהכרתי לו, עשיתי לו הרצאה, הוא אומר לי, אבל תקשיב, אני חשבתי שאתם כמו כל השאר, אז זה דרוזים, זה גם ערבים, וזה גם ערבים, וזה כולם ערבים, כאילו, מי שלא יהודי הוא ערבי, זה ככה. והוא היה איש, חברים, הוא היה איש שהוא אחראי על לבנון ב-8200. הוא היה קצין ב-8200, והוא צריך להכיר את הדברים. אבל מסתבר שלא מכירים את הדברים. אז מי זה מרונים? ומה זה נוצרים מזרחיים? זה לא אלה שבאו עם הצלבנים מאירופה, זה אנשים שהם צאצאים של האוכלוסייה הארמית-סוריאנית, שחיה במרחב הזה עד הכיבוש המוסלמי הערבי במאה השביעית, ובעקבות אותו כיבוש, במיוחד המרונים, הם נסוגו להרים הגבוהים של הלבנון, שם הצליחו לשמר את ייחודם הלאומי והדתי. השפה הארמית אחרי הכיבוש הזה, במיוחד אחרי הכיבוש הממלוכי, התחילה להתנוון. ולמה אני אומר אחרי הכיבוש הממלוכי? כי מהמאה השביעית עד המאה ה-13, אותם מרונים הצליחו בעקבות ריכוזם בהר הלבנון והקמת צבא בראשות הפטריארך שלהם, יוחנן מרון, נלחמו נגד אותם כובשים וכמעט החזיקו מעמד 600 שנים לבד. ובאותם מאבקים בינם לבין הזה, המובלעת הייתה מתחילה בצפון הלבנון, בטריפולי, עד האזור הזה של הגליל העליון ולפעמים אפילו עד הרי הכרמל בחיפה. המובלעת הייתה מתכווצת לפי הניצחונות והקרבות. כשהם מפסידים, אז המובלעת מתכווצת. כשהם מנצחים, המובלעת מתרחבת. יש כל שנה ושנה מתי היו הקרבות. הקרב האחרון היה בינם לבין הממלוכים ב-1305. אז הם הפסידו, והממלוכים החריבו את יישוביהם בהר הלבנון. כאן אנחנו רואים דוגמה אחת, למשל, יישוב שעד היום הוא מרוני מובהק, למשל, קוראים לו מרוני רס.
מרון הרס פה, לא רחוק מאיתנו. בלבנון. רואים אותו מכאן, מהיישוב שלנו. קוראים לו, השם שלו מרון הרס. אז למה עכשיו אין בו מרון אם יש בו שיעים למשל? רק שיעים. מה, בגלל שאנחנו נתנו להם? לא, לא נתנו להם. אבל זה בגלל ההפסדים שהיו אחרי 305, ואז הם הצליחו ליישב אוכלוסייה אחרת במקום אותם מרונים, וככה השתלטו על האדמה וגם שינו את היישובים מבחינה דמוגרפית. הביאו שבטים ערביים. אני יכול להזכיר לכם גם איך הלשון השתערבה ב-830, 32 עד 842, היה חליף עבאסי שנתן צו הוראה, צו הלכה, שלחתוך את לשון האם, כל אם שלא תדבר ערבית, לחתוך את השם, את הלשון שלה. ברגע שחתכנו את לשון האם, אז ביטלנו את שפת האם. והייתה הוראה וצו ממש מפורש מכיוון אותו חליף, מה שנקרא היורש כאילו, וזה המצב שהאוכלוסיות, גם יהודיות שדיברו ארמית, להזכיר לכם, היהודים באותה תקופה דיברו ארמית. מי שיודע, במזרח התיכון, אותה תקופה, מאה השביעית, מאה השמינית, יהודים מדברים ארמית במרחב הזה. זו אותו ארמית של הגמרא או ארמית? עכשיו תראו, אני... יש לארמית להגים שונים. לארמית יש להגים שונים. יש, היום היה אצלי למשל, מישהו קורא לעצמו קורדי. אוקיי? הוא קורדי אבל מדבר ארמית. אז הוא מירושלים. יהודי. ואז אני שואל אותו, תגיד לי מה דיברתם? הוא אומר לי, דיברנו קרמנג'י. אבל השפה... כאילו, עם הקורדים מדברים כמובן, אבל בינינו, עם היהודים והנוצרים שחיו בעיראק ובסוריה, דיברנו ארמית בינינו באותם יישובים. כי שניהם דיברו אותה שפה. ארמית שאנחנו מכירים, אנחנו מכירים מהגמרה? אז הגמרה זה תקופה מסוימת של הארמית. עם הארמית הזו לא נשארה קבועה. הארמית, השפה מתפתחת. העברית של היום היא העברית של שנות ה-50 וה-30? לא. היא דומה מאוד. דומה, אבל יש התפתחות של סלנג. עוד 200-300 שנים. גם האנגלית, למשל, היום, היא לא אותה אנגלית של... של כמה... בדיוק, זה לא אותה אנגלית. יש התפתחות, אז אחרי 2,000 שנה, או 1,700 שנים, הדברים משתנים. אבל יהודי שדיבר עברית לפני 100 שנה, 200 שנה... כן. 2,000 שנה, אנחנו מבינים אותו היום. נוכל להבין אותו היום. אנחנו לא מדברים את העברית התנכית. אבל אנחנו מבינים מי שמדבר בשפה תנכית, כי אנחנו לומדים תנ"ך. למה אתה לא מדבר בשפה תנכית? כי יש, כמו שאתה אמרת, שפה מייתי מסלים. יופי, אבל אנחנו עדיין מבינים. אז בדיוק זה אותה ארמית. הארמית עדיין מבינים הלהגים השונים. היום הוא דיבר איתי בלהג מזרחי, אני מדבר בלהג מערבי. אבל כשהוא אמר לי למשל, אלא, מאמר בסוך, הוא אמר לי. אני מסתכל עליו, ואני אומר, מה הוא אומר לי? אלא, מה זה אלא? אלא זה אלאה. זה כאילו, אלוהים. ממר, אני אומר לו, תגיד לי, מה זה ממר? מה, זה לא לדבר. אז הוא החסיר את העין. מאמר. מאמר. מאמר, זאת אומרת, בונה. בונה ביתך, ביתך, ביתך. כאילו, בית שלך. אז מה, איך אני הייתי אומר את זה במבטא שלי? אלו, מאמר ביתוך. הוא אומר, אלא מאמר ביתוך. אז כאילו, קצת ככה ריכוז, אתה מבין. זה ממש אותו, כאילו, אותה שפה, רק הלהג הוא שונה. עכשיו, תראו. מה עם הלשון של האמהות? זה התבצע או לא התבצע? אז בואו, אני רק רוצה להסביר לכם משהו. מה זה ארמין? הרי, אזכיר לכם אבותיכם. למה מה, לאה ורחל, מה, הן היו יהודיות? הבנות של מי הן? לבן מי? הארמי. תודה רבה, הוא לא היה יהודי. לבן הארמי, האחות שלו רבקה. ויצחק ויעקב, שאמרו להם, תיקחו לכם נשים או אישה, מאיפה אמרו להם, תיקחו לכם אישה? משם, ולא מפה, מהכנעניות של כאן. אז זה אומר, שלקחו אותם לארמים ולקחו נשים ארמיות כי הם מאותו בית, מהבית שלהם, מהדוד שלהם. אז
אנחנו, זה המקורות. עכשיו, הרבה אנשים אומרים, אבל איך אתם יודעים שאתם צאצאים? אז יופי. איך נקראת הכנסייה שלי? לא אני קבעתי אותה. זו כנסייה שנקראת היסטורית. היא שם קיצור של הכנסייה מרוני. אבל ההיסטוריה ובספרים שנמצאים כאן, ספרי הקודש שלנו עד היום, לא משנה באיזה שפה הם כתובים, יש בארמית ויש תרגומים לאנגלית וצרפתית וערבית ומה שאתם רוצים, ועדיין משאירים את השפה הבסיסית בכנסייה בארמית. תקיינו, כמו שלמשל, קדישת אלוהו, קדישת חייל טונו, קדישת לומו יוטו, תרחם עליין, לביתוך אלוהו, העלית וקדום במדי, לא סגדית מלכוש מיון, וחסיד ריקיל דחת, לוח אבו נתבשמיו נתקדש שמוך כיתה מלכותו חנהו סביונו חייקן נתבשמיו אופרעו אבלן לחמות צונקונן יומונו ושבוקלן חאובין וחתועין חייקן דוף חנן שפק מחאיובין ולא תעלה ניסיון אבל אבטיות, אבטיות מלכותו חיילו תשבחתו לעולם על מן אמין זה אבינו שבשמיים בארמית עד היום מדקלמים את זה בארמית אז האותיות הן לא אותיות ערביות הן אותיות ארמיות אבגד הווס חתי כלמן סחת דרשת, 22 אותיות, כתובות בשפה ארמית סורית. כתב שלה נקרא סרטו. יש את הכתב הקדום יותר, שזה סטרנגלו, והקדום יותר קוראים לו ארמית מרובעת. יש ארם טובה. זה העברית הדפוס שלנו. יש ארם טובה. אז כתר ארם טובה, יש ארם טובה שזה בקעת הלבנון עד חלב. יש את ארם דמשק, יש ארם נהריים. עכשיו, הכנסייה נקראת הכנסייה, אנטיוכית, ארמית מרונית. כנסייה אנטיוכית בתקופת השלטון הרומי ביזנטי היו חמש ערים חשובות. הראשונה היא ירושלים, שנייה אנטיוכיה, שזה באזור סוריה או היום באזור טורקיה, קוסטנטינופל, רומא ואלכסנדריה. אלה החמש. באזור אנטיוכיה, העיר אנטיוכיה, היו במרחב הסורי, מה להזכיר לכם, סוריה הייתה נקראת ארם לפני זה, תרגום המלכים, תרגום השבעים, שתרגמו את הנאמן, מנהיג צבא, מלך ארם, מה כתוב ארם, הפך להיות ביוונית, סיריאן. המשמעות של ארם זה סיריאן ביוונית, ומשם נתפס השם סיריאן על אותו עם ארמי, לכן אנחנו תמיד אומרים ארמים סוריאנים. אבל זה לא הסוריאנים שהתאסלמו ואז קיבלו... למה קופטים מדברים ערמית? לא, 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 קופטים יש להם שפה קופטית. יש להם שפה קופטית עתיקה, מצרית עתיקה. שאלה, מתי ערמים נהיו נוצרים? איך? מתי נהייתם נוצרים? מי? ערמים. אז תכף, אני בדיוק זה מה שאני רוצה לספר. עכשיו ככה, בעקבות אותם אוכלוסיות שחיו, הערמים שחיו כאן, במרחב היו פגני, וגם היו יהודים, וכולם דיברו ערמית, אגב, אנחנו בשמיים ואחתלון, של מי הם היו? לא היו גרים? כן. של המלך סנחריב? נכון. צאצאים של המלך סנחריב? מה, הם דיברו ערמית? אז אותם ערמים, אנחנו רואים שהם מקבלים את המשיחיות, זאת אומרת, את הזרם היהודי במשיחיות, שהוא פתח את את עצמו גם לגויים, כמו שמגדירים, אוקיי? ונכנסו בו גם אחרים לאותו זרם יהודי. ואותו זרם יהודי נקראו משיחיים, ועם קבלת האימפריה הרומית ביזנטית את האמונה בדת, כאילו הדת רשמית של הנצרות, 325 עם הלנה ואחות ובן של קוסטנטין, התחילו לקרוא להם נוצרים פעם ראשונה, הם היו נרדפים, ושגירשו את היהודים מירושלים, גירשו את אותם יהודים שהאמינו בישוע כמשיח. והיהודים כאילו האחרים לא קיבלו אותו. הם היו באותו יישוב, מתפללים באותו יישוב, ויש בתקופת רבי שמעון בר יוחאי, אתם הולכים לשם, היו גם עד כבר אז מאמינים בחלק מהיהודים כמשיחים. ואני יכול להגיד לכם, יש מערות גבורה בדיוק שם, יש עליהם סימני דג, דגים. למה מערת הגבורה עם סמל דג? וזה כאילו מהמאה הראשונה והשנייה. מה, אז זה עוד לא היה צלב, הסמל של המשיחיים האלה, הנוצרים. זה גם ביהדות, זה סימן למזל. אבל אסור לפי היהדות הטרדישנל המסורתית לעשות כל גרפיקה על... לא, חיות מותר. על קבר. פנים של בן אדם אסור. בעלי חיים. אני מדבר על קבר. קבר.
לדבר איתך על קבר, מעלה תגובה, אני מוכן שתבוא אליי ביום, אני אראה לך את זה. תגיד לי מה אתה חושב. אבל בבתי כנסת יש... בבתי כנסת זה משהו אחר. זה משהו אחר. בבתי כנסת זה משהו אחר. על קבר, אני לא ראיתי על דברים מסוימים. אנחנו רואים שם סמלי דגים. עכשיו, עד היום סמל הדג הוא סמל חשוב. אבל תקשיבו, שנייה, אני אעשה. באותם, עד המאה השלישית, אותה כנסייה מרונית התחילה להתפתח אחרי שהם קיבלו מה שנקרא את הדת כדת רשמית, ומשם התפתח הזרם המרוני שנקרא הזרם עם מר מרון. מר זה מילה בארמית של הפירוש של האדון, ומרון זה האדון הקטן. ממה שאנחנו קוראים בעברית, למשל, אתם רואים דוב ודובון וקטנטון וקפוצ'ון וכל מיני דוגמאות כאלה. מר זה אדון, האדון למעלה, השם, ומרון זה האדון הקטן. ומי שהלך בעקבותיו מאותה האוכלוסייה הארמית נקראו בית מרון. בית מרון, ומשם התפתחה הכנסייה שנקראת הכנסייה הארמית מרונית. למה ארמית? מה זה כנסייה? זה חף נון סמך, מי שהתכנס. מתי שהתכנסו אותם ארמים, אז קראו לכנסייה ארמית, ואותם ארמים שלחו אחרי מרון, אז קראו להם מרונים, כדי להבדיל אותם מהארמים האורתודוקסיים. יש לנו את הכנסייה הארמית אורתודוקסית האנטיוכית, ויש את הכנסייה הארמית מרונית. המרונים הם העדה הכי גדולה בתוך הארמים, והם מונים היום בין 8 ל-12 מיליון איש בעולם. בלבנון הם נשארו רק כמיליון איש, בערך יש עוד חצי מיליון נותרים שהם לא מרונים, חוץ מהמיליון. רוב המרונים מרוכזים בהר הלבנון, ופעם היה שוב, למשל במלחמת לבנון האחרונה, מ-75 עד 90, עד 1990, כאשר כפו עליהם אחרי הניצחון הפלסטיני והערבי והסורי על המרונים, אז הם כפו עליהם הגדרת לבנון כמדינה ערבית. עד אז לבנון לא הייתה מעוברת למדינה ערבית. היה איזון בין הנוצרים והנוצרים. נכון. הם היו, ב-43 הנוצרים לא קיבלו, לא רצו, כי הם הקימו את לבנון, הם לא רצו להגדיר את לבנון כמדינה ערבית, כי הם אומרים, אנחנו הקמנו את המדינה, ואנחנו הרוב, ואנחנו לא ערבים, אז אנחנו לא נגדיר אותה מדינה ערבית. אבל ב-90 הם הכריחו אותם בכוח, ו... 92 יישובים שלהם בהר הלבנון, למשל הדרומי, אזור השוף, עליי וכל הבחמדון וכל המרחב הזה של מזרח צידון, גורשו והחריבו אותם הכוחות שהם נכנסו תחת צבא שחרור הפלסטיני. עכשיו, מי זה הצבא הזה? זה סורים, זה פלסטינאים, זה ירדנים, זה סעודים, זה ליבים, זה לובים, זה מכל העולם המוסלמי והערבי. זה המטרה, אבל זה לא ענייני, אבל רק להסביר לכם את מה שאתם נאבקים היום, זה לא שונה ממה שאנחנו או העם שלנו בלבנון נאבק עליו. זה אותו מאבק. אתם נאבקים על הגדרת מדינה, הם נאבקים על הגדרת מדינה שלא תלך מהידיים שלהם. זה דברים שאם אנחנו לא שמים אליהם לב ולומדים ממה ההתנסות של המרונים שם, יכולים גם לקרות לנו פה, וצריך לזהר. זה דברים מאוד מאוד עדינים. היום יש לה, הפחד שלי הוא שאננות יהודית שחושבת, אנחנו, מי יכול עלינו? אנחנו רוב, אנחנו זה. רוב זה תוך 100 שנה יכול להשתנות. כמו שאנחנו היינו פעם רוב 80%, זה השתנה, היום אנחנו 35% בלבנון, זה יכול להשתנות גם. אז לישון בעמידה זה לא טוב, ולא לחשוב על הדברים האלה. מה קורה עם ההבטחה של המדינה לאקרית ובירם? תכף אני אספר לך על משהו. אני לא מדבר על אקרית. חברים, אנחנו כוועד בבירם, אני נבחרתי גם לוועד, והיום אני כיושב ראש עמותה ארמית, אני אומר לך, אף פעם לא דיברנו ביחד עם אקרית. התקשורת חיברה אותנו. כשאנחנו הולכים מדברים עם מדינה, עם הממשלה, אנחנו הולכים כאנשים, כנציגי משפחות שלנו בבירם, ללא קשר לאקרית. אקרית זה אקרית, זה בגזרה המערבית ליד אביה, בשתולה, ניטועה, כל הגזרה הזו, זה לא קשור אלינו.
אנחנו לא יכולים היום לדבר על משהו שהוא לא שלי. לא כדאי לכם, לא כדאי לכם ביחד, יהיה לכם יותר. לא כדאי לי, למה לי ולהם, למה? אז בוא, לא כדאי לי. הם לא מרונים, הם לא מרונים. לא, לא קשור שהם מרונים, הם לא מרונים קודם כל, אבל זה לא קשור. זה גם, אם אתה חייב משהו למישהו, אתה לא הולך לבקש את זה מ... כאילו, מישהו אחר לבקש את זה בשבילך, או שאתה תבקש... עכשיו מי שהם גם ארון. לא, לא. אנחנו שנינו נוצרים, זה בסדר, אבל אנחנו כמרונים, בברעם, אתה הבטחת לי משהו, אני מבקש ממך ליישם מה שהבטחת. מה לי ולזה? אם לא תיתן לו, מה אתה גם לא תיתן לי? אני מבקש את מה שהבטחת תקיים. אני עשיתי בשבילך מה שאף אחד לא עשה. אתה ציינת שיש מיליון מרונים בלבנון. ובברזיל חמש. בברזיל חמש, בברזיל יש חמש מיליון. בדרום אמריקה, ארגנטינה, מקסיקו, למשל קרלוס סלים, חלו, זה האיש העשיר, המיליארדר, הוא ממקסיקו, הוא מרונים מג'זין. יש לך מרונים בוונזואלה, יש לך מרונים בפירו, יש לך מרונים בגול, יש בכל הקהילות, יש להם כנסיות ובישופים שאחראים ורושמים אותם, ועכשיו אפילו מנסים לרשום אותם למשל כלבנונים, חיזבאללה מתנגד, ומנסים לשנות את החוק בלבנון כדי שיוכלו להירשם כלבנונים, ככה שיהפכו להיות רוב, שוב, והערבים ערים לזה, אבל הם מנסים למנוע את זה שזה יקרה. באוסטרליה וניו זילנד יש 850,000, בצפון אירופה, כאילו אירופה, מערב אירופה וצפון אירופה יש לך כמעט מיליון, בארצות הברית וקנדה יש בערך 1.5 מיליון. אגב, הנשיא טראמפ והיועץ שלו הוא מרוני, קוראים לו דוקטור וליד פארס, שהוא גם יועץ הקונגרס לענייני טרור ומזרח תיכון. אז הוא היה בארץ, הוא גם בשנת 2000, וייעץ לממשלה לא לסגת מדרום לבנון למשל. ואם אתם נסוגים, לפחות תסגו ותתנו לכוח של צד"ל להישאר קיים, ולתמוך אותו רק מבחוץ, לתמוך אותו רק מבחוץ. יש קשר בין המרונים בברזיל או... יש קשר בין המרון הפטריארך, ראש הכנסייה, זה היררכיה כנסייתית, שיושבת בלבנון, הוא בקרקי יושב, זה המרכז שלו, והוא, יש מתחתיו בישופים, בישופים או ארכי בישופים, שמאחראים על כל הקהילות בכל העולם. בברזיל יש למשל שניים, בארצות הברית יש שניים, בחוף המזרחי ובחוף המערבי, בניו זילנד יש, באוסטרליה יש אחד. בארץ, עד לפני, למשל, 15 שנים היה לנו, אנחנו היינו שייכים למשל לבישוף של צור, אבל בגלל שניסוגנו מדרום לבנון, אז כבר הקשר כאילו הופסק, ולכן נאלצו להקים, לשים בישוף פה אחראי על הארץ, למרות שלא היה, כי אנחנו היום, הרבה אנשים מכם למשל חושבים, אלה שייכים לעם פלסטיני. חברים, אנחנו לא עם פלסטיני, אין עם כזה. זה נכון. ולא היה. לא היה. אתם עשיתם ממנו עם. זה נכון. זה הכל. אנחנו לא היינו שם. למה אתה לא מספר להם? למי? אני מספר לכולם. עכשיו, אני לא, עזבי, אני, זה כבר עניינים שלא, אבל אני מספר לך על העדה. פוליטיקה, נדבר אחר כך. אבל אני עשיתי היום, הקמנו מכינה גם צבאית. למנהיגות ישראלית, מכינה קדם צבאית ראשונה. עכשיו באוגוסט, 20 לאוגוסט פתחנו אותה, המכינה הנוצרית יהודית למנהיגות ישראלית בקיבוץ בית זרע. אם היה לי למשל ברעם, הייתי מקים אותה בברעם. אין לי ברעם, אז אני לא יכול להקים אותה בשום יישוב אחר, כי פה יש לי 30% או 35% כבר מוסלמים. אני לא רוצה לעשות מתחים איתם ולא רוצה להתגרות, כאילו זה התגרות בהם. אני רוצה לחיות, להמשיך את ה, מה שנקרא את החיים שם, אז אנחנו עשינו את זה שם. אבל אברהם זה יישוב כולו מרוני. אף אחד לא יכול להגיד לי שום דבר. ואם אני מקים דבר כזה על בסיס מה שנקרא ההבטחה הקיימת, וגם אגב, בג"ץ, היה בג"ץ לטובתנו, והיינו אזרחים ישראלים ורשומים כאזרחים ישראלים, זה לא אוכלוסייה, כמו שהספרת לכם,
שהוגדירה פלסטינית, אלא אזרחים ישראלים שהובטח להם משהו כמו שהובטח לכולם ולא יושמה להבטחה, ויש החלטת בג"ץ שלא קוימה עד היום, וגם בנוסף יש המלצות ועדת שרים ב-96 שממליצות לממשלה להקים יישוב בגודל 600 דונם או 800 דונם בבירעם, שגם זו ההמלצה הזו לא יושמה. תארו לעצמכם ההסברה הישראלית היום בעולם, אם יקום דבר כזה שגם טוב לכלכלה, גם האבנגליסטים האלה באים אליי, 3,000 איש בשנה אבנגליסטים, סטודנטים, זה נקרא Christian Birth Rate, כמו שיש לכם בתגלית אצל יהודים, יש להם Christian Birth Rate, הם מגיעים לפה, ואני אומר להם, לא מתביישים להראות את גם את העוולות, אבל אומרים להם, בכל דמוקרטיה יש imperfections, בכל דמוקרטיה יש עוולות. ושאני בא ואני אומר להם בכל דמוקרטיה, שאני אומר, גם אצלכם יש גזענות כלפי השחורים, אבל האם אתם מפסיקים להיות דמוקרטיה? לא. גם פה יש עוולות, בסדר. אנחנו עדיין דמוקרטיה, והדמוקרטיה היהודית היא דמוקרטיה חזקה, ועם הזמן, בגלל שדמוקרטיה, היא תדע גם לתקן עוולה כזאת. אתה יוצר מהסיפור סיפור טוב, ועושה אותם חלק. ואם אתם רוצים לתרום להצלחה של הדבר הזה, כי אנחנו, מה אנחנו בסופו של דבר? היום הפלסטינים בבית לחם משתמשים בנוצרים האנוסים שם כדי ללכלך על מי? על היהודים וישראל בעולם הנוצרי, כדי שיקשיבו להם, כי נוצרי שם בעולם יקשיב למה שיבוא לנו נוצרים מבית לחם וילכלך. למה? כי יש לו חרב מעל הראש שהוא יחזור הביתה, אם לא יגידו את זה. אז זה בדיוק מה שעושים בבית לחם, שם הקימו את הבייבל קולג' שם, המציאו בייבל קולג', באים שם כל מיני אבנגליסטים מנסים למשוך את התמיכה האבנגליסטית בישראל כלפיה שתהפוך לה. אז מה אנחנו אמרתי? באו לכאן נציגים והצגתי להם את הפרויקט להקים יישוב ארמי מרוני עם מרכז ליחסי נוצרים יהודים ולחנך אותם לארמים, לשורשים המשותפים של היהודים ושל הנוצרים פה, המזרחיים הראשונים והמרונים, וגם לעשות מזה תהליך הסברתי, תיירותי, הכל, זה טוב לכולם, טוב לכל הצדדים. ואיפה שיצאת הצהרה כזו בעיתונות, דאעש מגרש, ישראל בונה, היהודים בונים. זה חזק מאוד, זה לא רק לשבוע ושבועיים וישכחו מזה, כי תמיד יבואו לפה ואנחנו נחנך אותם ונלמד אותם, והם יהיו השגרירים שלנו בעולם, ויגנו על עמדותינו בעולם. זה בדיוק מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים לעשות פרויקט ציוני ביחד. ציונות, אני לא מאמין שהיא רק סיימה את תפקידה. היא עדיין קיימת ובועטת וצריך להיות יצירתית ולהמציא המצאות בשביל לקדם דברים. וזה מה שאני חושב. עכשיו, אני רוצה לספר לכם, לפני שאני מסיים פה, על משהו מאוד חשוב. המכינה הקדם צבאית שהקמנו, זו מכינה ראשונה באמת, שלא קמה עד היום. יש לנו 30% מתגייסים לצה"ל, לשירות לאומי. יש לנו מתוך 1,800 אנשים מחזור, שזה, אגב, אחוז האוכלוסייה הוא 2%. זאת אומרת, בדיוק קצת יותר מדרוזים. דרוזים זה 1.8, משהו כזה, 1.7, אצלנו זה 2%. דרוזים זה מרונים בישראל? לא מרונים רק, נוצרים, כלל הנוצרים בישראל. יש 140,000 נגיד, אצל הדרוזים יש 120,000, כולל אלה ברמת הגולן. 20,000 ברמת הגולן. אז אחוז המתגייסים הוא 30%, וזה בהתנדבות. ואגב, ב-59 הייתה בקשה שלנו להתגייס כגיוס חובה, הממשלה לא רצתה, לא אנחנו. יש את המכתב עדיין, עד היום, וחתומים עליו 70 איש שהם מוכנים לגיוס חובה. מאנשינו. הממשלה לא רצתה. אז לבוא ולהגיד לי, אתה לא מגייס חובה, אני לא זה. אני כן רציתי לגייס חובה ואתה לא נתת לי. אז בוא נשים, כל המסמכים האלה קיימים ונמצאים אצלנו. אז הגיוס הוא היום בעדות גם של כל מיני גורמים הוא עולה, וזה הולך לטובתנו. לטובתנו אני אומר, כי טיבי וזועבי וכל אלה לא רוצים בזה. הם לא רוצים לראות את זה קורה. הדרוזים זה גיוס חובה? כן, גיוס חובה בגלל שהשייח שלהם חתם ב-54 או 56 על טריף, לא טריף, ג'אבר, שייח ג'אבר בזמנו.
אז זה לגבי הגיוס, לגבי עוד משהו, הלאום הארמי. מדינת ישראל ב-2014 הכירה בנו כבני הלאום הארמי. אני יכול לרשם היום כבן לאום הארמי. אני רשום פה, מי שרוצה, במסמך הזה, כאן, תמצית רישום של משרד הפנים, כתוב, הלאום שלי ארמי. אוקיי? אז זה אחרי 7 שנים מאבק, לא פשוט. אגב, לא שזה נובע מרוע, אני אומר לכם, זה לא נובע מרוע שזה לוקח המון זמן. פשוט הם, כל דבר מפחיד אותם, כל שינוי מפחיד אותם. הם פוחדים בתוך היהודים בעצמם. המשרד הפנים פוחד מהרפורמים למשל, במקרה הזה. מה יגידו הרפורמים? גם הם ירצו לעשות משהו ואולי זה יש השלכות רוחב על משהו אחר. זה הפחד. לא פחד כאילו, לא נותנים לך בגלל שלא, שכאילו מפחדים ממך. אין מה לפחד ממני. מפחדים מעצמם. זה כל הסיפור, והם אמרו לנו את זה בפירוש. אז לכן אני היום, בשביל להירשם ארמי, אני צריך ללכת לבית משפט מחוזי. אני צריך ללכת לשלם כסף. אבל זה לא פשוט. וצריך להביא כל מיני מסמכים וכל מיני זה, במקום שאני אלך למשרד הפנים ואני אגיד, אם זה המסמכים, תשנו אותי במשרד הפנים, אני אשרף בבית משפט, החלטת בית משפט. מה השומחה עם התודה הזאת? אמרתי, ערמי, אני שיניתי, אבל הרבה אנשים עוד לא שינו. אז כמה ערבים? מה כתוב לך? ערבי, נוצרי, מרוני. זה מה שכתוב. כן, זה מרוני כתוב? כן. שלישייה? אתה מבין? יש מקום? ערבי, לאום, דת, נוצרי, מרוני. ככה הם כותבים. אצלך כתוב לאום ארמי, לאום ארמי ודת נוצרי מרוני. עכשיו, היום מבחינת החלטת משרד הפנים, כולם יכולים לשנות. רק מה? אני שילמתי 3,000 שקל בשביל לשנות. למה? כי פסק דין הצהרתי בבית משפט מחוזי, להוציא אותו, זה אגרת בית משפט, זה 1,200 שקל. ועורך דין שייצג אותך בבית משפט, בדבר כזה, זה 1,500 עד 1,800 שקל. ועוד את תעודת התבילה שהם רוצים שאנחנו נביא מהכנסייה, זה עולה 350 שקל. אז כמה אנשים חשוב להירשם בתוך הזאת? אז יופי, אז עכשיו אתה יודע כמה אתה שווה. אנחנו מראש יודעים שזה המצב הוא קשה. אז למה לעשות לנו את זה? למה בגלל שהם מפחדים אחד מהשני? למה? כי הם לא רוצים שהרפורמים יבואו, יעשו לגיור משהו, ואז יגידו גם, הנה, תרשמו אותו יהודי. הם תלכו לבית משפט. אז אם הם יעשו לנו משהו כזה, אז יגידו, הנה, למה נתתם למרונים, למשל, או לנוצרים, ולנו אתם לא נותנים? זה הבעיה, לא בעיה אחרת. אז אנחנו מנסים, עכשיו ביטלו לנו למשל את האגרה. עכשיו, ממש לפני חודש. אבל אנחנו בדרך נכונה. זה בדיוק המצב, חברים. אנחנו, אני יכול להגיד לכם שהתהילים שלנו במזמורי דוד בכנסייה, אנחנו מתפללים עדיין בארמית. אנחנו מתפללים לאברהם, יצחק ויעקב. אני אומר למשל, עם אברהם, עם יצחק, עם ישראל, שרירו. מה זה אומר? שריר. בדיוק ככה. שריר וקיים. יפה. נו, שריר כאן, עם ישראל חי. איך אתם מדברים ביניכם, עם המרונים בלבנון? לא מדברים עם המרונים בלבנון, אין לנו קשר. אנחנו מפחדים לדבר, גם לא בגללנו, בגלל שזה הולך להזעיר. שלא יפגעו בהם. באיזה שפה עם אלף פרטים? הלבנונית, וגם שזה כאילו בשבילכם זה ערבית, זה לא ערבית. הדקדוק שלה, הסינטקס שלה זה ערמי. אני יכול לתת לך למי שיודע ערבית מכם, אני לא יודע למי שיודע ערבית מדוברת. שאתה אומר משפטים בערבית, למשל, כמו טי-טי-טי-טי, מיטל מרוח טי-ג'יטי. מה זה טי-טי-טי-טי, מיטל מרוח טי-ג'יטי? אנשים חושבים, מה זה ערבית? זה לא ערבית. טי-טי-טי-טי, זה בת-בת, כאילו בת לאישה. את בואי לכאן, כאילו בת-בת, הגעת, איך שהגעת, הלכת, כאילו, איך שהלכת, הגעת. זאת אומרת, לא השתנה שום דבר. טי-טי-טי-טי, מיטל מרוח טי-ג'יטי, זה ערמית, זה לא ערבית. אנשים חושבים, וואלה, ערבית. אני יכול להגיד לכם, יישובים בארץ ישראל, תורעד, זה יישוב ערבי. שם שלו ערבי. טור זה... מה זה טור? טור זה מגדל, זה מבצע. טור זה הר. טורה. טור מלכה. טורה, זה הר. ועין, מה זה עין? תשנו את העין לצדיק. צון. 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 צון? הר הצון. הר הצון. טורעד. עכשיו, מי גר שם? אוי,
מי שם? מוסלמים, לא? יפה, תלכו לי שם, תשאלו אותו, איך קוראים ליישוב שלך? הוא יגיד לכם, מה? אני לא יודע. למה אתה לא יודע? אז אתה זר לאדמה. האדמה הזו לא שלך, אתה זר אליה. אם היית יודע את האדמה שלך ואת השפה שלך או את אבותיך, אולי היית, אבל היום אתה לא. היום אתה לא, טול כרם, מג'דל כרום, מגדל הכרם, מגדל הכרמים, טול כרם, הר הכרמים, בית סחור, בית גילו, בית ג'אלה, הכל. הם לא יודעים, הם חושבים שזה ערבית. אדמה מדברת ערבית, אומרים לך, תוקפים אותנו. אדמה מדברת ערבית, מה אתה מספר? כן, אני מדבר להם, בואו נראה איך האדמה מדברת ערבית. שפרעם הייתה יהודית. שפרעם? מה הפירוש של שפרעם? שפרעם. מה הפירוש של שפרעם? זה יפה, שפרעם. נכון. שפרעם, סכנין, בער הערבית, כל זה... שפר זה טוב. מה הדיוק, הנה. שפר, שפר, שפיר, מהמילה שפיר, זה טוב, העם הטוב. אנחנו מדברים את המדוברת, אני במקרה מדבר עם הבנים שלי ארמית, אוקיי? זה אצלי בבית, אני ואח שלי, שתי משפחות, כבר עם התהליך מהגן, אני, שבן שלי נולד, אני מדבר איתו ישירות בארמית. גם שהוא היה בבטן של אמא שלו, בבית ספר הוא מדבר ערבית. בבית ספר? היום בבית הספר ב-2008, הנה זה הבית ספר מעבורכם, היסודי, אנחנו הכנסנו תוכנית באישור משרד החינוך ללימודי ערמית מכיתה א' עד כיתה ח'. בבית ספר יסודי, באישור של אורנה שמחון, מנהלת מחוז צפון. אבל לא כל הלימודים מתנהלים בערבית. לא, לצערי לא. גם היהודים שהתחילו, לא הכל היה... אבל נלחמו על זה שבאוניברסיטה. אנחנו, תחשיבו, משרד החינוך לא לטובתנו, שלא תחשיבו. משרד החינוך לא... אנחנו עדיין... הכל מלחמות, אתה אומר. שמים אותך תחת אגף פדגוגי ערבי-אסלאמי, שלא תחשיבו, אנחנו במסגרת פדגוגית שיכולים ללמוד את החינוך, מלמדים את הבנים שלנו לפי היסטוריית הערבי והאסלאם. זה מה שמלמדים. ואחרי זה הם רוצים שאנחנו נתחבר ונשתלב במדינה. איך נשתלב במדינה? כשמלמדים אותך שאתה שייך למישהו אחר ואתה בכלל שייך בדיוק לצד הזה, שיושב פה מולי, מלמדים אותך ההפך. איך אתה תשתלב? איך אתה תדע להגן על, על, על השורשים שלך ועל מה הזהות שלך ועל השפה שלך ועל... אז הדרוזים כן, כי עשו להם אגב פדגוגי דרוזים משלהם. לנו לא עשו. כמה מרונים יש בארץ בדיוק? זה לא מדבר איתך על מרונים, מדבר על כל הנוצרים. כמה יש פה? מרונים בארץ יש 10,000. נוצרים, יוונים קתולים, יש 60,000 בערך, ויוונים אורתודוקסים יש 50,000. סך הכל 130, 140, ויש עוד כמה מיטות. אבל לא כל הערבים הם ערבים, אבל לא כל הערבים הם ערבים. אבל לא כל הערבים הנוצרים בארץ, היוונים אורתודוקסים, הם לא כולם פרו-ישראל. אז זה מה שאני אומר לך. איך אתה רוצה שהם יהיו פרו-ישראל? אתה לא מעיז אפילו להיכנס בתוך נצרת. משרד החינוך לא מעיז לנו לתת, לאפשר לנו להיכנס לבתי ספר בשביל לעודד להם גיוס ולפתוח להם את העניין של הגיוס לצה"ל. לשירות לאומי, עזוב את צה"ל עכשיו, שירות לאומי. הם לא מעיזים. למה? משרד החינוך לא מעיז לעשות את זה. למה? כן. אני סיימתי, אני לא אגיד להם את זה שוב. זה על פי, לא הייתה... אנחנו, תודה רבה לשדי, במקום הזה, שעמד הבית כנסת בארמית, יוסי בר נחום, עבד, עבד, הודן, עשה זאת, אז ראינו בפקין את הכתובת בעברית, פה באותה כתובת עשה זאת, יוסי בר, נחום, הכתובת כאן של בכנסת העתיק, שמיוחס לקהילה היהודית שהייתה כאן בגוש חלב עד התקופה הצלבנית, אנחנו יודעים עם מכתבים, כאן זה בארמית. אני רוצה להגיד לך ש... פה, אחד פה למעלה, פתחתי בזה שאחד פה למעלה, מתחת לפיסבנית קתולית, ובכנסת נוסף, בוואדי, איך שאנחנו רוצים, אנחנו לא נעבור שם בלילה כרגע, אבל זה פתוח לתאר.
אגב, אני רוצה להגיד לכם, יש תפילה אצלנו של הטבע בסביונוך על סיון ובני שורי הדאור שלם. אז אני איתי בברצונך את סיון ובני חומות ירושלים. זה תפילה גם אצלנו, ובקשה אני מסיים בתפילה הזאת של שיהיה טוב. ובצירו, ובטוב ירושלים כל ימי חייכם. היום זה הימים של הסליחות. ואנחנו, ובעצם זו גם תפילה, אבא רחמים איתי ברצונך את סיון ובני חומות ירושלים. הופתעתי לראות את זה בסילום שלכם, בספר תפילות שלכם, בהתחלה. תודה רבה שאלי. בבקשה, תודה רבה. מי שרוצה כרטיסי ביקור, משהו לשמוע, לראות שאלי, להשאיר את הקשר. אנחנו מכאן עולים למרחבים בזהירות, לתחנה האחרונה שלנו, מי שמעוניין, בית הכנסת העתיק שמעל קבר רבי שמעון. תסביר לאנשים איפה לחזור את הרחבים. אנחנו יכולים למעלה ליד ישיבת בני עקיבא, עולים בסוף הפנייה.